הרוחות והשערות לא תגענה. שם הם מתחזקים על מקור מים של התחדשות. העץ אינו דואג בזמן שהשערות תופסות אותו, מנענעות אותו ומכופפות אותו. הוא לא נע ולא זן, אבל כן נמצא שאילן לא הפסיד ולא כלום, אלא אדרבה, החליף כוח למאבק. כך הוא אדם שהוא צמוד לשורשיו ורוחנים, שמרוח לו תעקור אותו מקומו ונהפוך הוא. השערות תעוררנה את כוח ההתחדשות. תפקידנו פה בטל מנשה להמשיך להשריש בתוך האדמה, להשריש את הרוח שלנו, להשריש את תפקידנו פה באזור. אחרי 20 שנה, לפני כמה שנים התחילו לכנות את כל מה שקורה בערים הגדולות גרעינים תורניים. אני חושב שאנחנו לפני 20 שנה עשינו גרעין תורני פה בצפון השומרון, ואנחנו רוצים להמשיך את הגרעין הזה, להמשיך את הגרעין הזה עם הרבה חלומות, עם הרבה שאיפות, עם הרבה רצון טוב להיות פה בחברה הזאת, להיות משפיע ולהיות מושפע. אני חושב שזה מה שעשינו ב-20 שנה, להשפיע פה על המרחב, וכמובן להיות פה חלק מהמרחב הגדול של צפון השומרון. ונחזור כאן יישובנו פנימה, אם אנחנו רוצים להציב חזון נוסף, חזון מעשי נוסף פה לקהילה שלנו. אז אם דיברנו שאנחנו רוצים פה להפריח את השממה, השממה רוחנית בעיקר, אבל גם את השממה הפיזית, להרחיב את היישוב, להגדיל את היישוב, להצמיח, ובעזרת השם, אחרי החגים, נשמע כבר את הבאגרים בעזרת השם, עם כל העיכובים שהיו, אבל גם הצבנו לעצמנו שבוע שעבר, סך הכל, הנחנו את אבן הפינה, אבן הפינה לבית הכנסת, ובעזרת השם, זה החזון הקרוב שלנו, שכולנו צריכים בבוקר לחשוב, כל אחד שנכנס ליישוב בשעת ערב או יוצא בבוקר, רואה את השלט וחושב מה עשיתי לטובת בניין בית הכנסת המרכזי פה ביישובנו, ובעזרת השם נגשים את חלומנו.